קשב, פעילות יתר, ריטלין, המגפה של המאה ה-21. 8-10% מהילדים בגיל בית הספר סובלים מהתופעה. והשבוע הזה הוא שבוע המודעות להפרעות הקשב. אנחנו רוצים לומר שלום לך, דוקטור עופר כספי. אלן, ו4% מהמבוגרים. 4% מהמבוגרים. אני חושב שבוא נגיד, כל הדור הזה, כל הדור של האינטרנט, של המחשב, של הפייסבוק, סובל מסוג של הפרעת קשב. זה דווקא הפוך. לא? לא. הפרעות קשב יש משני סוגים. יש את הסוג שבאמת אי אפשר למקד תשומת לב, וצריך לקפוץ מדבר לעניין, ואז דווקא שאתה יושב הרבה מול המחשב, אתה בעצם... אבל אתה קופץ במחשב, אתה צריך לעבוד. לא, אבל זה בגלל סיפוק מיידי. זה בגלל שאנחנו מחכים לתשובות מיידיות. ויש את הפרעת קשב השנייה, את הסוג השני, והסוג הזה הוא של פעילות יתר, של חוסר משמעת, של פעילות שבילדים אנחנו אומרים שהיא פעילות מפריעה. מה שפעם היינו קוראים, סלח לי, שוב, לא לפגוע באף אחד, שאני הייתי ילד, היה את הכיתה של המופרעים. טוב, תשמע, פעם התייחסו לזה בצורה מאוד לא אקדמית. אבל באמת, ממה זה נגרם? אז אנחנו באמת לא יודעים ממה זה נגרם. אין, אי אפשר לשים את האצבע על דבר אחד, אבל התיאוריה המובילה היום היא כמו התיאוריה במחלות נוירופסיכיאטריות אחרות, וזה שיש חוסר איזון בין הנוירוטרנסמיטורים במוח. מה זה נוירוטרנסמיטורים? המוח שלנו מורכב מאלפים של תאי עצב, והמחברים ביניהם הם חומרים כימיים, סרוטונין, דופמין, נורדרנלין וכן הלאה, כל מיני כללות כאלה, וחוסר איזון שלהם הוא בעצם מוביל להפרעה ההתנהגותית הזאת. מכאן שברפואה הקונבנציונלית שיטות הטיפול הם לנסות ולאזן את אותם נוירוטרנסמיטורים. זה באמת עובד ב-80% מהמקרים. ואני פה רוצה לסלק איזשהו מיתוס שקשור בדבר הזה, בתרופות הפופולריות שכולם מכירים אותם, וזה אומרים שזה ממכר, ואומרים דווקא שזה אולי יחשוף את הילדים האלה להשתמש אחר כך בסמים או להתנסות בדברים אחרים, לא מיני ולא מקצת. וכשאתה מדבר על ריטלין? כן. אגב, זה טיעון ידוע של אחת הכתות שמסתובבות. אז אני מדבר על ריטלין ודומיו, כן? זה לא רק ריטלין, יש גם תרופות אחרות. קונצרט, שימו לב למוזיקה, to concentrate, או concert, הרמוניה וכן הלאה. זה עובד, אז אנחנו יודעים שזה עובד. העניין הוא שזה לא הכל, ויש דברים נוספים, והדבר הבסיסי שצריך להגיד היום בקשר לילדים, זה האוכל שלהם. הילדים שלנו לא אוכלים בצורה בריאה, לא אוכלים בצורה מסודרת, ולמרות שאי אפשר לשים את האצבע על גורם מזון אחד שמוביל למחלה, אפשר לומר בוודאות שזה מפריע לריפוי מהמחלה. היעדר פעילות גופנית והשמנה בילדים והישיבה הזאת מול המחשב היא עוד דבר. ובעולם הרפואה המשלימה אנחנו יודעים על שורה של תוספים וצמחים. מה למשל? אז אני אומר עוד פעם, החל מאומגה 3, דרך פוספטידיל סירין, דרך סמי שמבוגרים, כן, צמחים למיניהם, חומצות אמינו למיניהם. למה אני אומר את הדברים האלה? כי היום זה ממש ברוח הימים האלה חנוך לנער על פי דרכו, וצריך לדעת להתאים גם לילד וגם למבוגר את מה שמתאים לו. יש היום מרפאות מיוחדות לדברים האלה שמשלבות גם רפואה קונבנציאלית, גם רפואה משלימה, כולל רפואה סימה. דוקטור קספי, אבל אולי יש פה אינפלציה של ילדים שמאובחנים, בגלל שזה מאוד מאוד נוח למערכת הרפואית לאבחן ולחברות התרופות, כי אתה יודע, לא שאני מתחבר לטענות של הסנטולוגיה, ממש לא, צודק. אבל יש לי תחושה שהיום הרי זה גם כלי להתחמק ממבחנים, וזה, ואגב, יש יותר מאובחנים בשכונות עם רקע סוציו-אקונומי גבוה. שאפשר לקנות את ההבחנה. בדיוק, אתה בא לפסיכולוג, הפסיכיאטר, לא יודע מי שאין, נותן את הסטמפה. אני מתחבר לאפרופו דברים שפורסמו היום שייתכן, ובקרוב מורים לא יוכלו לומר, אתה יודע, כלאחר יד, לכו להתאבחן או דברים מהסוג הזה. תראו, המטוטלת צריכה למצוא איזון. היא צריכה למצוא איזון בין המצב שבו אנחנו אומרים, הוא לא סובל, הוא סתם ממציא. ויש אנשים שזה באמת צובע את איכות חייהם, לבין כאלו שבאמת מתוך מניעים פסולים קונים את ההבחנה באמצעים כאלה ובאמצעים אחרים. ולכן אני אומר, צריך לחזור בחזרה לתואר המידות ולרפואה הטובה. אסור לנו להדביק הבחנות לאנשים, ואתם תראו, בשנה הקרובה, אנחנו נדבר על זה בפינה לא מעט, הולך לצאת המנואל של הפסיכיאטריה, אותו ספר הבחנות קסום, שהוא א-תיאורטי, אבל הוא אומר שאם יש למישהו א' וב' וג' י"ז, אז יש לו הבחנה כזאת. דוקטור קספי, זה הספר שלפני, שאם היינו מביאים את הספר מלפני 25 שנה, כל התרופות וכל ההבחנות כמעט היו שונות. זה נכון, כולל דברים שהיום נראים לנו כחלק מהפלורליזם הנורמלי בתוך חברה, כולל הפרעות במיניות או דברים אחרים, שבינינו נראים וריאנטים טבעיים ופעם קטלגו אותם כהפרעות פסיכיאטריות. ולכן אני אומר, הפרעת קשב וריכוז בהחלט במקרים מסוימים נופלת לתוך הרצון לעשות מדיקליזציה של החברה. ובמקרים אחרים מדובר בהפרעה אמיתית, וכאמור אני אומר, 4% מהמבוגרים, זה אומר השמה במקצועות שצריכה להיות מתאימה, זאת אומרת תנאי עבודה מתאימים, ולכן יש דרך לטפל בזה. אני מציע שאנשים יתייחסו לזה ברצינות. דוקטור עופר כספי, תודה רבה לך. תודה.